let's go. שלום רון. שלום תמיר. איזה כיף שאתה איתנו מצטרף לקורס. כן, כיף, ש... כיף שקיים הדבר הזה, אחי, כיף להיות כאן. איך אתה מרגיש? וואו, מתרגש. כן? מתרגש לגמרי. מרגיש איזו שזה... התרגשות בריאה? כן. <laughs> I'm pumped, איך <laughs> שאומרים. <laughs> פעם ראשונה? <laughs> בפודקאסט כזה? בפודקאסט, אפשר להגיד, פעם ראשונה שיש לה אוזניות כאלו גדולות. כן, אתה <laughs> מתחיל <laughs> לזוז לי, <laughs> אני רואה. אתה זז, זאת, לא שומעים אותך. אני בן אדם תזזותי. תשאר עם המיקרופון כדי שנוכל לשמוע אותך. מפוקד. אתה צריך לראות אותי באימונים, אחי, אני כל רגע הולך שם. כל רגע. Mm. כל רגע זז. קצ... קצב וריקוד, הפרעות קצב וריקוד. קצב וריקוד, לגמרי. <laughs> <laughs> ספר לך קצת, <laughs> רון, מאיפה אתה מגיע, מה אתה עושה, כל מה שזה אפשר לדעת עליך. אז אני רון, בן 23, גר בעמק חפר גם כמה, כבר כמה שנים טובות. השתחררתי היא... מהצבא לפני שנה וחצי, איך שהשתחררתי, הפכתי להיות עצמאי. Uh, לעסק שלי, קוראים העצמה בתנועה. אני מתעסק בחינוך, אני עובד בבתי ספר, צהרונים, חוגים, וגם עושה ימי הולדת. Uh, אז זה פחות או יותר מה שאני עושה היום. רוצה לדעת מאיפה כל זה התחיל, או שאנחנו עוד לא שם? <laughs> Dive in. let's go. <laughs> okay. אוקיי. אז, אז אני חושב שהסיפור שלי מתחיל כמה שנים טובות uh, אחורה. הייתי בכיתה ה', hey, זה, זה, אתה יודע, ראיתי סרטון שלך לא מזמן, אמרתי לך, שדיברנו בטלפון, ודיברת שם על רגעי מפתח. עכשיו, אני גם עושה קורס NLP, ובדיוק בקורס האחרון דיברו איתנו על סיפורי C וסיפורי שפל, שמשם אנחנו מוצאים ערכים, ומשם כביכול אנחנו מתעצבים. אז אחד רגעי השפל הכי גדולים שהיו לי, זה היה בכיתה ה', hey. אם אני זוכר ממש שחזרתי הביתה, אחרי יום בבית ספר. נשכבתי על הספה והתחלתי לבכות לאימא שלי כמו שלא בכיתי מעולם ואמרתי לה, אימא אין לי חברים, אני מרגיש בודד בבית ספר. ולא היה לה מה לומר, לא היה לה איך לנחם אותי והיא ניסתה לעשות כל מה שהיא יכלה לעשות. אבל לא היה באמת בן אדם שיעזור לי באותה תקופה ומשם זה רק החמיר והחמיר והחמיר, והחמיר והפכתי ליותר מבודד. ומצאתי את עצמי פשוט בלי חברים, עם ביטחון עצמי ברצפה, לא מסוגל לעמוד על שלי ולא מסוגל לדרוש מאף אחד שום דבר. וזה היה קשה, זה היה קשה לחיות במציאות הזאת, בתור ילד, בתור נער. ואז הגעתי לכיתה ח' ופתאום מצאתי את הנחמה שלי בפעם הראשונה. יצא לי לחשוב על זה הרבה, מה, מה, מה גרם לי, מה משך אותי למחשב. אני התמכרתי למחשב, חזק מאוד, הייתי ארבע שנים מכיתה ח' עד כיתה י"א. ברמה של שמונה שעות ביום, כל דקה פנויה שיש לי, הייתה הולכת למחשב. אני הייתי מכור וזה היה מלווה בהתקפי זעם, בבעיות עצבים. לא הייתי מתקשר עם הסביבה, לא הייתי עם המשפחה שלי, לא הייתי יוצא החוצה להיפגש עם חברים. פשוט הייתי מנותק מהסביבה, הייתי במין סוג של עולם אוטופי כזה, פנטזיה שיצרתי לעצמי מול המחשב, ואחרי חקירה מעמיקה שעשיתי עם עצמי היום, אני הבנתי שזה נבע משני דברים עיקריים. הראשון, זה שבמחשב אף אחד לא שפט אותי, ולא נתן לי ביקורת, ויכולתי להיות מי שאני. והדבר השני, זה שפתאום יכולתי להרגיש שייך לאיזושהי קהילה. קיבלו אותי, מה שלא הרגשתי בבית ספר באותה תקופה. ואת האמת שיש עוד איזשהו משהו, פתאום גם יכולתי להצליח. היום כשאני פוגש ילדים בבתי ספר, ילדים דחויים, הם לא מצליחים חברתית, וכל יום הם חווים את תחושת הדחיות הזאת. כאילו, אני לא מצליח חברתית בבית הספר, אין לי מקום אחר ללכת אליו. אני כישלון יומיומי, וזה רק מתעצם יום אחרי יום. אז... פתאום המחשב, התחלתי לשחק במשחקים, נהייתי טוב יותר וטוב יותר, ואתה מקבל הערכה, והערך העצמי שלך עולה מהמקום הזה. אז פתאום הרגשתי שאני מצליח בחיים שלי. בקיצור, לקחתי את כל האוסף של הדברים האלו, את מה שאני חוויתי בחיים שלי, והיום אני מנסה להנגיש את זה לילדים. כאילו, איך לצאת מהמקום הזה של להיות אחוי חברתית, איך כן להצליח ולקבל את הביטחון העצמי בעצמך. אז אני חושב ש... רגע, תחדד אותי רגע, מה הייתה השאלה? הרגשתי שברחתי רגע. נכנסת לסיפור רגיש שלך. כן. מאוד מעניין. היידה הבדין, מה שנקרא. כן, ורק לא סיימת אותו, מה קרה בכיתה י"א? אז כן, בכיתה י"א פתאום הקלפים התערבבו להם מחדש. אני בכיתה ח', גם כשנכנסתי לעולם של המחשב, גם התחלתי לעשות קפוארה, אז הייתי מתאמן בקפוארה פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. ובכיתה י"א פתאום הייתה איזושהי דילמה, האם לצאת לקורס מדריכי קפוארה או לא. אני זוכר שהמדריכה שלי לא כזה הייתה עפה על, הר... לא על הרעיון, כי הייתי די חדש ולא כזה ותיק, אבל אימא שלי ממש רצתה, ובסוף היא הסכימה, ויצאתי לקורס, וזאת הייתה חוויה משנת חיים. אם דיברנו לפני רגע על סיפורי שפל, זה היה רגע שיא, זה, היה... זה היה רגע מפתח מבחינתי, ונפלה לי תובנה מאוד חשובה שם. אני הבנתי ששום דבר ממה שאני מקבל במחשב, אני לא אוכל לקבל מהמציאות, או להפך. <laughs> רגע, צריך לשבת מחדש. ש... שום דבר ממה שקיבלתי במחשב לא משתווה למה שהמציאות יכולה לתת לי. פתאום חוויתי שיחות עומק עם אנשים, ש... דברים שלא יצא לי לחוות לפני. פתאום הרגשתי חיבור, פתאום הרגשתי באמת שייך, וזה לא תחושת שייכות של אני מדבר עם מישהו במחשב ופתאום... זה לא, זה אתה יושב עם אנשים אחרים ואתה נהנה, אתה נהנה, כיף לך להיות איתם, וזה משהו שלא הרגשתי לפני. וזאת הייתה חוויה משנת חיים מבחינתי, חודש וחצי של קורס, ואני ממש זוכר שהגעתי הביתה בסוף הקורס, עברתי ליד החדר עם המחשב, הסתכלתי על המחשב, אמרתי, אני רוצה לשחק? פשוט עשיתי כזה לא עם הראש והמשכתי הלאה. אחרי ארבע שנים שכל יום הייתי נמצא שם, ואלו היו החיים שלי מבחינתי. זה, כן. וואי, תקשיב, אני מזלם מתחבר למקום הזה. זה מצחיק גם הגילאים. Mm -hmm. אני בכיתה ח' התחלתי ללמוד קונג פו. כן. Yeah. ובכיתה י"א, לי לא היה רגע שיא, היה שפל. Mm -hmm. אבל זה נורא מעניין, ה המקום הזה, שאני חושב שהרבה נערים יכולים להזדהות איתו עכשיו, של יש משהו נורא ממסך mm -hmm. באונליין, שאתה יכול... להצליח, בין אם זה במשחקים, בין אם זה אפילו לדבר עם אנשים. אבל זה באמת נהיה שטוח. ועד שאתה לא יוצא מזה ורואה טיפה את העולם שבחוץ, מבין מה זה אינטליגנציה רגשית, מבין מה זה דינמיקה ביחסים, אי אפשר להבין מה זה השטיחות שנמצאת ברשתות החברתיות היום. אני חושב על הילדים היום, שמתי היית בא משחק משחקי מחשבת, חשוב מה זה ילד שפשוט חושב על לייקים ועל תגובות והייטרים. כן. זה נורא מצמצם. כן. Mm -hmm. ילדים גדלים לתוך המציאות הזאת היום, וזה באמת אחד הקשיים שאני מוצא בשטח. אני הרבה בבתי ספר, כל יום אני בבית ספר אחר, ואני מוצא אין ספור ילדים תקועים במקום שאני הייתי בו. ואני רוצה לעזור להם, אבל אני מוצא שאחד האתגרים אה... הכי קשים... זה שאתה לא יכול לדבר ממקום של היגיון. אתה לא יכול לדבר איתו-לוגיקה, להגיד לו, תשמע, זה ממכר, זה לא בריא לך. זה לא בריא לך, זה לא מעניין אותו, זה מה שעושה לו טוב באותו רגע, זה מה שהוא רוצה לעשות. אני חושב שהחוויה שעיצבה אותי בכיתה י"א, היא הייתה כל כך עוצמתית, כי היא גרמה לי להרגיש דברים אחרת. ואני חושב שזה בדיוק מה שאני ואתה מנסים לעשות היום. בעבודה שלנו, אתה יודע, לפחות לפי מה שיוצא לי לראות מהסרטונים שלך, אנחנו נותנים להם תחושה אחרת, תחושה שהם יכולים, תחושה שהם יכולים תחושה שהם מרגישים שייכים, וזה עובד. Mm -hmm. <laughs> וזה עובד. אז תודה רבה על השיתוף, וזה נשמע שעברת הרבה, <laughs> בתקופת חייך. ובעצם התחלת את הקורס של הקפוארה והמשכת, כן. אני מניח, לצבא. כן, כן. התגייסתי אחר כך לצבא, ושם מצאתי את עצמי גם בין כמה קונפליקטים, רציתי להיות בקרבי. אבל לא התאפשר לי כי נפצעתי בעקבות הקפוארה, עשיתי גם אקרובטיקה תקופה. יש לי שבר בחוליה בגב. אה, לא משהו גדול, <laughs> אבל משהו מספיק מבאס בשביל לעשות צילומים, ואז להבין שיש עוד בעיה, ואז שיורידו עליה פרופיל. ואז הגעתי לאיזשהו תפקיד כזה... הייתי בממצדיק, לא ידעתי כל כך מה לעשות עם עצמי. בסוף הגעתי לאיזשהו קורס, העיפו אותי, עברתי הרבה עם הצבא. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני חייב לעשות משהו משמעותי. אני לא יכול פשוט להיות, הייתי בשלישות באותה תקופה, אני לא יכול להיות מול המסך כל היום, שעתיים ביום, ולא לעשות מעבר מהחיים שלי. אז הגשתי טופס לעבור לקרבי, עברתי לקרבי, יצאתי קורס מ"כים, קורס חופשים. כן. הצלחת להיכנס לקרבי. הצלחתי, בסופו של דבר, בחצי שנה האחרונה ירדתי כזה לסוג של ג'וב, כי די נשבר לי מכל מה שהולך שם. חשבתי בגלל שאני גם מאוד זזותי, אז אני כל פעם מחפש לנוע קדימה. כשאני מרגיש שאני תקוע במקום, אני תמיד מחפש את השלב הבא ולאן לרוץ. שים לב שזה גם סכנה. אה, yeah, כן. דבר כזה. כן, כן. <laughs> שזה יתרונות ושזה המון חסרונות. כן, נכון. <laughs> <laughs> אני גם כזה, אז אני יכול גם להזדהות. Mm -hmm. אני אשמח לשמוע מה אתה עושה היום אז, כשאתה עם הילדים. כן. איך זה נראה? Um... וואי, אני מנסה לחשוב איך לתאר את זה, כי זה באמת כל כך הרבה. אבל מושתת על ערכים, על יסודות מאוד מאוד חזקים שאני מנסה להטמיע בעבודה היומיומית. אני יכול להגיד לך שאני עושה משחקי ספורט מכל הסוגים, אני עושה קפוארה, שזה בעיקר המקצוע שלי, ואני יכול להגיד לך שעם הילדים הקטנים אני יכול להעביר שעות בסתם לספר איתם סיפורים ולעשות איתם צחוקים. אבל הבסיס, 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 זה להעצים את הילד. זה לתת לילד כלים להתמודד עם אתגרי החיים. ואתה כל הזמן מדבר על חוסן, ואתה כל הזמן מדבר על ביטחון עצמי בסרטונים שלך. ואני חושב שאלו אחד, אם אנחנו ניתן לילדים את הכלים שהם יוכלו להפיק מהחיים שלהם, משמעות שהם יוכלו להפיק ערך עצמי פנימי, ולקחת אחריות על החיים שלהם, אז... אני חושב שאנחנו בדרך הנכונה, והשאלה הזאת, אתה יודע מאיפה היא נבעה לי? אני זוכר שרק התחלתי בעבודה בבית ספר, אז ראיתי ילדים שהם מצליחים חברתית, וראיתי ילדים שאין להם חברים. אתה יכול להגיד, טוב, זה נובע מכל מיני סיבות. אחת הסיבות העיקריות זה ילדים ש... סתם נגיד, ילדים מלאים, ילדים בעלי עודף משקל, יהיה להם קשה יותר להשיג חברים בבית הספר. סטטיסטית, מה שאני רואה בבית הספר, ילדים בעלי עודף משקל, יש להם פחות חברים. ופתאום חשבתי לעצמי, אוקיי, כאילו, מה הופך ילדים מצליחים חברתית לילדים מצליחים חברתית? ואז לקחתי את השאלה הזאת וניפחתי אותה. שאלתי את עצמי, מה הופך בן אדם מצליח לבן אדם מצליח? ומה הופך בן אדם לא מצליח לבן אדם שהוא לא מצליח? אז עלו לי כל מיני רעיונות, כל מיני דברים שהתגבשו. אז בעצם, אני חושב שלקחתי לעצמי כמה תובנות עיקריות שאני מנסה ליישם היום. מה הן? אז אני חושב שאחד הדברים, שזה גם אני מיישם על עצמי, זה חשיבה חיובית. אני חושב שבן אדם שהוא לא אופטימי, ביסודו, בנפשו, לא יכול להצליח. לדוגמה, אתה עכשיו רוצה לעשות איזשהו קורס. לתת ערך למדריכים אחרים, איך להיות מדריכים יותר טובים. ללמוד ממה שאתה עושה היום. אם אתה לא תאמין שהקורס הזה יכול לצאת, ל לבוא לידי ביטוי ובאמת לצאת לפועל, הוא לא יקרה, אתה לא תעשה את הפעולות שאתה צריך לעשות בשביל להגשים אותם. אז זה אחד הדברים. והדבר השני, שבערך השני, זה לבנות לילד חוסן. וכשאני אומר חוסן, אני מתכוון לתת לילד כלים להתמודד מול כישלון. כי אנחנו כולנו עומדים לחוות כישלון במהלך החיים שלנו. כל אחד חווה כישלון בכל יום, זה לא משהו שאנחנו יכולים להתחמק ממנו. בין זה אם נשפך לך הקפה בדרך לרכב, בין אם זה אתה לא מסתדר בעבודה, בזוגיות שאתה נמצא בה, הניסויים שלך מידרדרים, כל דבר כזה או אחר. ובאיזשהו שלב שהחיים כבדים עלינו מדי והמעסה היא, היא כבדה, אנחנו סוחבים יותר מדי משקעים על הגב, ואנחנו לא יודעים איך להתמודד איתם, אנחנו פשוט קורסים תחת העומס. וילד שלא יודע להתמודד עם כישלון, כי לא לימדו אותו להתמודד מכישלון, או כי מנעו ממנו להתמודד מכישלון, מתי שהוא יחווה כישלון עוצמתי בחיים שלו והוא פשוט יישבר לרסיסים. אז אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שאני עושה עם ילדים, אני נותן להם לחוות כישלון באופן מבוקר ומעצים. לדוגמה, כולם עכשיו רצים ספרינטים. דקה. דקה אתם רוצים ספרינטים. באיזשהו שלב הם לא מסוגלים יותר, נכון? דקה של ספרינטים, אתה כבר עייף, הגוף שלך תשוש, אתה רוצה להפסיק. ואז הם מסיימים, אחרי דקה, אני שואל מי לא יכול להמשיך? כמה מרימים את היד. אני אעשה להם, אוקיי, בואו לכאן. הם עומדים בשורה, עכשיו עשיתם ספרינט לשם, חזרתם לכאן. והם עושים ספרינט! ואז הם חוזרים, אני מסתכל על כולם ואני אומר להם, תראו מה הם מסוגלים. תראו מה אתם יכולים לעשות אם אתם רק מאמינים בעצמכם. אז אני בעצם נותן להם את החוויה של הכישלון להתמודד איתה ו... ולהפיק ממנה מסקנות לגבי עצמם. כאילו, בואנה, אני יכול. אם אני מנסה, אני כאילו... וגם אם נכשלתי... אוקיי, okay, אז ניסיתי, אז אני אנסה עוד פעם אחר כך. אולי מחר אני אנסה. אז אני חושב שאמרתי התמודדות מול כישלון, חשיבה חיובית. אני חושב שעוד ערך נוסף שאני מנסה לממש היום, זאת לקיחת אחריות. זאת אומרת, לקחת אחריות, ואחד הדברים שזה בעיקר אני עובד איתם עליהם, לקיחת אחריות על הרגשות שלי. אני מדמה את זה לסוג של עלה שנידף ברוח. עלה זז ממקום למקום, לאן שהרוח נושבת. ואם ככה אנחנו, בני האדם, חיים, אנחנו נגיע לאיזשהו... מקום שאנחנו בסופו של דבר לאו דווקא רוצים להיות בו. אבל אם אנחנו נלמד ונבין שאנחנו אלה ששולטים ברגשות שלנו, ואנחנו אלה ששולטים בפעולות שלנו, ואנחנו יכולים לעצב לעצמנו את העולם הפנימי והחיצוני, אנחנו פתאום הופכים להיות האומן, האומן שמצייר לעצמו ציור. אנחנו מחזיקים את המכחול עכשיו, וזה לא איזה מישהו אחר. אני יכול לתת לך עוד דוגמה, שכאילו, זה דברים יומיומיים שקורים. ילד נעלב כי אחד הילדים נתקע בו והוא נפל לרצפה. הילד השני ממשיך הלאה כאילו לא קרה שום דבר, הילד השני יושב בוכה. אני ניגש אל אותו ילד, אני רואה שאתה עצוב, אני רואה שקרה משהו. ראיתי שילד השני נתקע בך וקיבלת מכה וזה נראה ממש לא נעים. הוא מסתכל עליי, אוקיי, כן, אני אומר לו, תקשיב, יש לך בחירה. אתה יכול עכשיו להיפגע ולהיעלב ממה שקרה, ואז איך אתה תרגיש? אתה תהיה מבואס, נכון? לא יהיה לך כיף, אתה לא תרצה להמשיך במשחק. אבל מצד שני אתה יכול להגיד, אוקיי, הוא התנגש בי, אני נפלתי על הרצפה, קיבלתי מכה קטנה, כואב לי, אני יכול להתגבר. ואני אמשיך הלאה, ואז איך אתה תרגיש? ואז הם בדרך כלל אומרים לי, יותר טוב. נכון, אתה רוצה להצטרף? כן. ואם לא, אוקיי, קח שתי דקות, תנוח בצד, תחזור עוד רגע. וזה עובד כמו קסם, אחי. זה עובד כמו קסם. כי אני גם נותן לילדים בחירה, והם עצמאיים, יש להם את החופש שלהם לבחור, אני לא מחליט בשבילם. ואני רגע משקף להם את המציאות, איך הדברים עובדים. ואת האמת, אז אני לא, לא בטוח שזאת הדוגמה הכי טובה <laughs> למה שאמרתי בהתחלה. אבל uh, מה, שניסיתי, מה שניסיתי להגיד, ואני אדייק כאן, זה שתמיד יש בחירה. זה שתמיד יש בחירה. אנחנו יכולים לתת לאנשים אחרים, לילדים אחרים שנתקעים בנו כרגע, לגרום לנו להרגיש בצורה מסוימת, ואנחנו יכולים לעצב את המציאות שלנו, הרגשית והחיצונית, כפי איך שאנחנו רוצים שהיא תהיה. וזה תלוי בפרשנות שלנו ובפעולות שלנו. אני רוצה לאתגר אותך. Talk to me. בוא נעשה סימולציה. Let's אני go. ילד. אוקיי. אתה רון. כן. <coughs> בוא נבחר נושא באתגרים שיש לילדים. דברים שהם יכולים לחוות, בסטינג <coughs> קבוצתי. בוא ניקח את הדוגמה הכי קלאסית שאפשר אולי לחשוב עליה, שזה ילד שבאמת נעלב, הוא הולך הצידה. <coughs> אתה ראית את הסיטואציה, אתה לא... אתה יודע מה, אפילו בוא נעשה ככה, לא ראית את הסיטואציה, אז אתה לא... אין לך איזה יכולת... לצ... להבין מה קורה, אתה רואה תורת שהולך הצידה. עכשיו, אני הילד שהולך הצידה, ובואו נשחק את זה. בוא תנסה להראות לי מה התהליך השיבה שלך גם. כלומר, אתה לא חייב רק להגיד מה אתה היית אומר לו, אלא גם למה. בואו נחשוב על זה, טוב? אוקיי. אקשן. עצוב, עצוב, עצוב. היי, תמיר, היי, מה קורה? למה הלכת הצידה? לא רוצה. כן, אני רואה, אתה נראה קצת עצוב, נראה שאתה קצת... עכשיו, אוקיי, אמרתי עצוב. אני משקף לו את הרגשות שלו, שזה אחד שיקור. הדברים שילדים לא יודעים לעשות, כי הם עדיין לא למדו להכיל ולבטא את הרגשות קשה, שלהם במילים. קשה להם, כן. אז אני רואה שאתה טיפה עצוב, אתה רוצה לספר לי מה קרה? דן אמר לי מילים לא יפות. אוקיי. הוא אמר לך מילים לא יפות, והם גרמו לך להרגיש טיפה עצוב, עצבני. עצבני. כן, אוקיי. <עצבני> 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 איפה דן עכשיו? דן עכשיו משחק עם כולם בכדורסל. משחק... דן נהנה עכשיו? את שואלת הילד? כן. עוד פעם, אז זה כש... כאילו שאלתי אותה שאתה רוצה את הקונטקסט. אוקיי. אוקיי, הילד, אתה אומר, שואל את הילד... כן. אני ליטרלי, רואים אותו שניכם, אז נגיד. אתה רואה, דן משחק שם, נכון? כן. אתה חושב שהוא נהנה? כן, אני לא נהנה. כן, אני רואה שאתה לא נהנה. אתה חושב שאם תמשיך לשבת כאן... אתה תהנה, או שתמשיך להרגיש מבואס כמו שאתה מרגיש עכשיו? מבואס. Mm -hmm. אז, אז יש לי שאלה אליך, כי אתה נראה לי יד חכם, ופה אני מעצים אותו, פה אני נותן לו קצת uh, תחושה חיובית לגביו. יש לי שאלה. אם אתה תמשיך לשבת כאן ואתה תרגיש מבואס, ודן ימשיך להיות, להיות איפשהו, וירגיש שמח, למה, שאת תית... למה שאתה תיתן לדן... פאק, אפשר להתחיל מחדש? לעשות עוד פעם. אין טייקים, אין טייקים. טייק טו. אוקיי, למה שאתה תיתן לדן להשפיע על איך שאתה... למה שאתה תיתן לדן... טייק פרי. למה שאתה תיתן לדן להחליט על איך שאתה מרגיש? אם אתה תמשיך לשבת כאן, אתה תרגיש בדיוק אותו דבר. וזאת בחירה שלך, אתה יכול לבחור. עכשיו, בדרך כלל אני משקף להם את המצב, נותן להם אופציות, ואז אוקיי, okay, I'm living. כאילו, אני נותן להם את האופציה לבחור, ובדרך כלל, הם בוחרים באופציה שתעשה להם טוב. כי ברגע שהם מבינים שאוקיי, אם אני באמת אמשיך לשבת כאן ואתמרמר על החיים שלי, שום דבר לא יזוז, אני ארגיש בדיוק אותו דבר. ולמה שאני אתן לו לגרום לי להרגיש ככה? למה שהוא ינצח? כאילו, מה... חד משמעית. <laughs> כן. וזה עובד? זה עובד, אחי, זה עובד. 85% מהפעמים. מה אותי כן. ה-15% האותרים? ואיך אתה לוקח אותם שם, אבל בוא נשאיר את זה כרקע פתוח, אני אתן לך עוד סימולציה, אתה מוכן? טוקטומי. יותר מורכב עכשיו, אוקיי? מעניין אותי, אבל לפני סימולציה, לשמוע קצת יותר, אוקיי. קודם כל, זה נשמע שאתה מאוד על זה. אתה יודע, אתה יודע, אחד, מה לעשות, שתיים, איך להתמודד עם בלט"מים ומצבים שונים. מעניין אותי, מה אתה מרגיש שאתה עדיין לא יודע? וואי, זאת שאלה מה זה טובה. תודה. כי ככל שאני חושב על זה, אני מבין <laughs> כמה אני לא יודע כלום. כאילו, אם אני מנסה רגע לחקור את הלא נודע. אני הייתי רוצה לקחת את המקום של הדינמיקה החברתית לשלב הבא. מה זה אומר? זאת אומרת, באמת, איך לדייק את עצמי, שאני אוכל לתת לאותו ילד, חסר מיומנויות חברתיות, את הכלים... שהוא, שהוא צריך בשביל להתמודד מול מצבים חברתיים שונים וכאלו בבית הספר. קרה לך מצבים שבהם לא הצלחת? תשמע, זה, זה, איזשהו, זה איזשהו אתגר יומיומי כזה, כי כל הזמן אני פוגש ילדים דחויים, ואני מנסה להעניק להם את הכלים שיש לי בידיים, אבל לא תמיד יש לזה זמן, ואתה עם קבוצה של 30 ילדים, וזה מורכב מאוד לגשת כל פעם ולתת... כמה דקות אקסטרה לילד מסוים. זה משהו שאני מנסה לעשות, אני רואה תהליכים שעובדים, אבל כן הייתי רוצה לקחת את זה לשלב הבא ו... ולגרום לזה להצליח. כאילו, שאני אוכל לקחת ילד מנקודה A ל-B בטווח זמן קצר, וזה בדיוק מה שאני עובד עליו גם היום. יש לי בראש כל מיני תוכניות. אמרתי לך, אני איש כאילו עם שאיפות, ויז'ן. אני רוצה לפתוח קורס שייתן לילד כלים מהבחינה מנטלית, חברתית ופיזית. זאת אומרת, לקחת את המכלול של הדברים האלו, מכלול של דברים שאני חושב שיכולים להפוך בן אדם לבן אדם מצליח, ולהנגיש לא, לאותו ילד את אותם דברים. זאת אומרת, ללמד אותו מיומנויות חברתיות, לת ללמד אותו ממש טכניקות. רגע, איך אני נותן מחמאה? איך אני נכנס לקבוצה ומתקשר עם הילדים בזמן שהם בשיחה? אתה יודע, יוצא לי לפגוש מבוגרים שהם לא יודעים לעשות את זה, ואני אומר לעצמי, בואנה, הם תקועים בחיים שלהם. הם כאילו, יהיה להם קשה לרכוש ידידים, יהיה להם קשה להתקבל לעבודה מסוימת בגלל שהמיומנויות החברתיות שלהם לא כאלו מפותחות. וזה תוקע, אני לא רוצה שאותו ילד יגיע להיות מבוגר כזה. אז מהבחינה הזאת, ומהבחינה המנטלית, איך לעצב לבן אדם תודעה. עכשיו זה נשמע די כאילו AI כזה חדשני ומטורף, אבל איך באמת להשריש לילד אמונות מעצימות, ואני חושב שזה אחד הדברים שאתה מתמקצע בהם, ובגלל זה גם באתי לפה. איך להשריש לילד אמונות מעצימות בצורה הכי אפקטיבית. ואתה בעיקר עובד עם ילדים קטנים, נכון? חמש, יש כאלה גמילי גן. אפשר להגיד ליאגן. שהפוקוס העיקרי זה הקטנים, כי אני מסכים איתך בזה שיש משהו בעיצוב תודעה, mm -hmm. שהוא לא בהכרח רק שלילי, אנחנו מאוד רגילים למושג הזה במקום של איזשהו brainwash שאנחנו עושים לאנשים, לא בהכרח. אפשר גם דברים חיוביים לעצב. לגמרי. ואני מאוד מאמין שככל שהילד יותר קטן, אנחנו יכולים יותר להשפיע. וחיוב על התודעה הזאת שלו. כן. זה הכל עניין של חוויות והתנסויות. רגע מפתח זה חוויה. ולייצר רגע מפתח זה המטרה שבשבילה אנחנו פה. Mm -hmm. במיוחד אם אתה בשלושים ילדים בכיתה, אני עשיתי היום פעילות ל-70 ילדים בגן, עם ילדים בחינוך מיוחד גם. ובאמת, המחשבה של, אתה לא יכול לייצר עם כל אחד תהליך משמעותי. אתה רוצה שיהיה לך הזדמנות. בשנייה אחת, שאתה יכול להביא את תשומת לב המלאה שלך לאיזה ילד, בשאיפה מול ילדים אחרים, שזה נגיד המפתח מבחינתי. חוכמה היא לא רק במנוכר משאר הקבוצה, אלא בנוכחות הקבוצה להעצים את הילד. שם הילד באמת מקבל משהו שאושרש. אני מאמין שזה המפתח. וממה שאני שומע ממך עד עכשיו, אני רוצה לאתגר אותך, אוקיי? יאללה. יש לך ילד עכשיו, כן. הוא לא במצוקה. אתה לא הולך אליו הצידה. אבל הוא ילד חסר ביטחון כזה, לאם לאם, כזה היפוטוני, שחירים שלו חלשים, אין לו ביטחון, הוא קצת נמוך מכולם, יש לו הבעת פנים קצת כזאת נמוכה. כן. מאוד שקט, מופנם, והוא משתתף בשיעור, אבל הוא לא עשה שום דבר ראוי ויוצא מן הכלל. Mm -hmm. ילד מאוד סטנדרטי, חנון, לא יוצלח כזה, שכנראה לא יצא ממנו כלום בחיים. Mm -hmm. כאילו, זה הקטגורית, כן. כן? ואני עכשיו הילד הזה. ואתה רואה אותו בשיעור, מה אתה יכול לעשות? אקשן. קודם כל, זאת שאלה מטורפת, כי, כי זאת בדיוק הנקודה שאני חושב הרבה אנשים נופלים בה בהרבה מקומות, כי, כי אלו בדיוק הילדים שנופלים בין הכיסאות. ילדי כיסאות, בדיוק. כן. אם... אני קורא להם הילדים המופקרים. וואי, לגמרי. אני לימד את חוק, המו... חוק התלמיד המופקר, זה בדיוק בשביל זה. אבל אתה זית את זה, זית את הילד הזה, ואתה רוצה להרים לו. מה אתה יכול לעשות באותה נקודה? וואו, יש לי סיפור, יש לי סיפור. שנה שעברה הייתי עם כיתות ו', בבית ספר שאני עובד בו גם השנה, ויש שם ילד, נקרא לו שם בדוי, דני, תמיד זה דני שם בדוי, נכון? <laughs> <laughs> היה שם איזה ילד, נקרא לו דני, שהוא בדיוק מה שתיארת, כזה מופנם. לא רואים אותו, למלם, למ, ילד כאפות, כזה שכיף. בדיוק מסוג הילדים שאתה עובר ללאם, כאילו, כמה שנים אחורה, כי אני יכול להיות שמישהו היה מוריד לו, שאני הייתי מוריד לו כף. <laughs> כי זה, זה לא משהו שאמור להיכנס לפודקאסט, נכון? הכל <laughs> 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 בסדר. אז אותו בחור למלם, שאתה רואה אותו, כן, כן, כן מה הייתו? אותו, אותו בחור. עכשיו, יצא לי להעביר איתם איזשהו שיעור, שניים באותה תקופה הזאת, לא כיתה שהייתי רואה כל שבוע. ואני ממש זוכר שהילדים גם התנהגו אליו, כאילו ילד כאפות, כי הוא באמת היה ילד כאפות, הילדים היו באים, עוברים לאט מורידים לו כאפות, צוחקים עליו, והוא לא ידע איך להתגונן, הוא לא ידע מה לעשות במצבים האלו. ואני זוכר, אני אפילו העליתי על זה סרטון בפייסבוק, אני זוכר ש שעשיתי איתם איזשהו שיעור ממש גם של העצמה אישית, ונתתי להם לרות, ונתתי להם לחוות קושי, להתמודד איתו, ו ואותו ילד עשה פלאנק, והוא הצליח לעשות דקה פלאנק. ואמרתי לו, תקשיב, אתה מסוגל להרבה לה יותר. עשית אולי דקה, אבל אתה מסוגל להרבה לה יותר, אוקיי? שבוע אחר כך אני מגיע לבית ספר, בא לסיים כבר, כאילו, סוף יום עבודה, בא לצאת החוצה, הוא תופס אותי לפני שאני יוצא החוצה מהבית ספר. הוא עושה לי רון, רון. אני עושה לו מה יש. הוא עושה לי... התאמנתי בב... בבית על פלנק, והצלחתי לעשות ארבע וחצי דקות. אמרתי לו, טוב, שלך, יפה, תותח, כל הכבוד. הוא לקח משהו ממה שקרה פעם קודמת. אחלה, יפה מאוד. עכשיו אנחנו מגיעים לרגע השיא, לרגע המפתח, אתה מוכן רגע לזה? רגע המפתח, אני רוצה לשמוע, כן. בוא נעשה סימולציה אבל. כן. אני הילד הקטן. רון, רון, הצלחתי בבית לעשות ארבע וחצי דקות פלנק. כן, מטורף, מטורף, כל הכבוד. אבל אז אנחנו מגיעים לשיעור אחר כך. אוקיי. לשיעור. אוקיי, שיעור אחר כך? הגענו לשיעור. כן. אקשן. אקשן. אוקיי, מי רוצה, מי רוצה לעשות איתי פלנק? אני. יאללה, קדימה, אוקיי, סבבה. עכשיו כולם, äh, ניתן קצת בקגראונד. זה true story, כל הכיתה זורמים, עושים תחרות פלאנק. עכשיו יש שם כמה ילדים שהם בנזירים כאלו, חזקים, אתה יודע? ויש את אותו ילד, את דני, את אותו שכיף, את אותו ילד כאפות. קיצר, כולם יורדים לפלאנק. דני, אתה מוכן? מוכן. יאללה, פלאנק. כולם עושים פלאנק. כולם עושים פלאנק. זמן רץ. חצי דקה עוברת. דקה עוברת. ילדים מתחילים ליפול. שתי דקות עוברים. י ארבע דקות. כמה טוב. נשארים? דני ועוד ילדה שאני לא זוכר את השם שלה נשארים, וזאת ילדה שוואלה נראית חזקה, עושה איזה עשרים מטר. בטח מתעמלת כזאת. כזאת מתעמלת אומנותית, <laughs> כן, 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 משהו בדוק. טוב של כאילו... <laughs> איך חיות, אמרו לו את ה... וואו אחי, <laughs> באמת. <ילוד laughs> ג', יותר נפצית, החזיקה <laughs> איזה חמש דקות ביחד, <laughs> ביחד איתו. החזיקה? אבל בסופו של דבר היא יורדת, והוא נשאר לבד מול כל הכיתה, הוא החזיק... כאילו, מספר מטורף, איזה שש וחצי דקות. אני לא האמנתי אפילו שהוא יצליח לעשות את זה. החזיק איזה שש וחצי דקות. אני חושב שכאילו, הבטן כאבה לו איזה שבועיים אחר כך שראיתי בדוק. אותו. הוא אומר לי, תשמע, אני גמור, גמור. אבל הילדים הסתכלו עליו בפה פעור, פשוט מכרו לו כפיים. ולא יצא לי לדבר איתו כל כך אחר כך. כאילו, כמה שבועות אחר כך. אני חושב שגם הבית ספר הסתיים איזה שבוע, שבועיים אחרי כל המקרה הזה. אבל אני בטוח במאת האחוזים שזה היה בשבילו רגע מפתיע. אז אני רוצה לקחת אותך חזרה לשם. כן. כולם מוחאים כפיים לדני. מה אתה יכול להגיד לו באותו רגע? מול כולם. אקשן. וואו, אני באמת חושב מה אני יכול להוסיף לסיטואציה. אני לא זוכר אם אני אמרתי משהו אחר כך, כי אני הייתי בעצמי כל כך נרגש מהאירוע. בוא תנסה אבל לחשוב מה היית יכול לעשות. מה הייתי יכול לעשות? מה היית אומר? אני חושב ש... דני, לא סתם אתה החזקת עכשיו אחרון. לא סתם הצלחת שש וחצי דקות לעשות פלאנק. אתה עשית את זה כי השקעת. כי עבדת. כי אתה מאמין בעצמך. כי נתת מעצמך את ה-150 אחוז. וזה למה הצלחת. ואם אתה מסוגל לעשות את זה, אני בטוח שאתה מסוגל לעשות הכל. יכול להיות טעון שיפור. <laughs> בוא נגיד, זה מאוד מרשים, יש לך חמש רמות <laughs> של מחמאות, זה ברמה ארבע. <laughs> אה, וואלה, למדנו על הרמות הלוגיות של... נכון, יש לא? לך זהות, 아? יש לך... מה זה? ב-NLP, אז דיברו איתנו על השש רמות הלוגיות של מחמאה, שיש זהות, שיש... וואי, אני לא זוכר, תלמיד גרוע. לא יודע דבר... על הרמות האלה, אני המצאתי משהו משל עצמי כנראה. נלמד <laughs> ו... <laughs> אותו? אנחנו בטח ניגע בזה <laughs> בשיעורים. שכן. כי הנושא של מחמאה מבוססת השקעה... זה הדבר okay. הכי גבוה שאנחנו יכולים לעשות, שהוא על משהו בחוץ. Mm -hmm. הכי גרוע זה מחמאות ריקות, כמו... אתה יפה. יפה, אחרי גאון. שונף. אפילו יפה זה עוד משהו אובייקטיבי, אבל... שעון יפה. זה, זה חיים שלי, איזה okay. גאון אתה, איזה מושלם חפרה. אתה. כפרה. זה דברים מאוד ריקים, אחרי זה יש לך את התוצאות, שזה... וואי, הצלחת לקבל 100 במבחן, וכל הכבוד לך, איזה גאון אתה. אחרי זה, זה וואי, השתפרת, קיבלת במועד ב' יותר גבוה, לא ויתרת. Mm -hmm. ואז הרמה הרביעית זה ההשקעה, וואי. השקעת, לא אכפת אם הצלחת או לא הצלחת, אבל השקעת הכי טוב שאתה יכול. רמה חמישית. מה, רמה חמישית? נלמד בהמשך הקורס. סתם, אני אתן לך עוד הכלל עכשיו. מחמאות מבוססות יחסים. שזה לא קשור בכלל למה שקרה בחוץ, כלומר, אני לא מחזק התנהגות, אני מחזק ערך עצמי. רון, אני מאש שמח ששתגעתי בקורס, אתה יודע? כאילו, כיף לי, אני מרגיש שאנחנו מתחברים, יש לנו וייב טוב. אנחנו שנינו באים לעשות משהו משמעותי בעולם, אבל עזוב את המשמעותי בעולם, אני מרגיש קרוב אליך. זה מחמאה אמיתית, רמה חמש. זה הרבה יותר טוב מכל מחמאה שאני אעשה להתנהגות שלך. כי זה לא משנה לא מה עשית, זה אתה. Mm -hmm. רמה חמש, דני, עשה שש וחצי דקות פלנק. אתה עומד, הוא מסתכל סביבו, מוחין לו כפיים כולם. אתה מסתכל עליו, רואה את החירוש שלך, רואה שאתה מבסוט עליו. מה אתה יכול להגיד לו באותו רגע? ולא בהכרח במטרה לחזק לו את העובדה שהוא הצליח את השש דקות פלנק. מה אתה אומר לו באותו רגע שיכול לגרום לו להרגיש שייכות? רמה חמש, יחסים, אקשן. בהחלט אתגר. אתה אוהב אתגרים, אין לי ספק. אז כאילו, מקסימום תיכשל, נכון? אני נינג'ה. אני לוקח אותו הצידה. לא, אמרת מול כולם. אמרת מול כולם. למה שתיקח אותו הצידה ולמה שתיקח... למה... למה מול כולם? מה היתרונות והחסרונות של זה וזה? כי האינסטינקט שלי בלהגיד משהו אישי יותר, משהו אינטימי, זה כזה לקחת רגע את הילד הצידה. ולמה מול כולם יותר טוב בהקשר הזה ספציפית? למה מול כולם זה יותר טוב? כי זה בדיוק מה שאמרת עכשיו, יוצר את תחושת השייכות שלו לקבוצה. אני מניח. וגם? יש משהו בהוקרה החברתית. כן, בגלל. ש... שמשאיר יש גם משהו באינטימיות שאתה לוקח אותו לבד, אבל זה בכל מקרה אינטימי, למה? כי אתה לא מדבר על האחרים, אתה לא מדבר, מדבר בכלל. אני מדבר עליו. אז תן לי ניסיון, בוא תנסה לראות עוד אחד. עכשיו שאתה מחזיק את זה טיפה יותר בראש. אקשן. דני, אני נורא שמח להיות איתך, להיות המורה שלך. אני חושב שאני לומד יותר ממך מאשר אתה לומד ממני. ואני רוצה להכיר לך תודה. על מי שאתה ועל הבן אדם שאתה. ואני מאז שמח להיות כאן לידכם יום. תודה. אוקיי, okay, הלכת למקום ה... כאילו, של... אתה אני לומד מתלמידיי? אוקיי. Okay. איך זה מרגיש לך? מרגיש לך תשובה נכונה? לא מרגיש לי מאה. יש לך מקום ב... באפשרות הזאת לשיפור. אני מאוד מאמין שזה בעיקר התמקמות, ומה שאתה אומר בסופו של דבר פחות קריטי, אבל לגמרי יש משמעות גם למילים. כי הן נחרטות לילד בזיכרון. ואנחנו צריכים מאוד לזהר מהמילים המצמצמות. דיברת קודם על שיקופים. להגיד לילד עכשיו, אני רואה שאתה עצוב. Mm -hmm. יש לי קצת ביקורת בנוגע לזה. אני אסביר לך. אני חושב שכשאנחנו נותנים לילדים שיקופים, אנחנו צריכים מאוד להיזהר שאנחנו לא משקפים לא נכון, זה ברור, כי אז אנחנו פוגעים בהם. אבל גם שאנחנו לא מצמצמים את זה לחוויה מאוד... כלל ההבנה, כמו, אתה עצוב עכשיו, אתה מתוסכל עכשיו. כי יכול להיות שבשבילו, ילד בן שמונה, שבע, זה יכול להיות חוויה נורא מציפה ו... ועשירה, בקטע של, יש כל כך הרבה דברים שאני מרגיש, שמה פתאום זה רק עצוב, מה פתאום זה רק מתוסכל. אתה לא מבין מה עובר עליי, ואז זה יוצר קצת ניתוק. ואותו דבר ברגעי הצלחה. כי ברגעים השליליים זה עוד יותר קל להתחבר לזה, כי אתה בסופו של דבר, מה אתה רוצה, כנראה להחזיר אותו לאיזשהו סנטר. ולילד שעכשיו הוא נמצא בהיי, אתה לא בהכרח רוצה להחזיר לסנטר, אתה רוצה להשריש לו איזושהי חוויה משמעותית. ושם המקום הזה של להבין אותו, להבין איפה הוא נמצא, להבין אולי מה הוא מרגיש, ולפי זה ליצור איזושהי השערה ולפעול, זה מנטליזציה מטיבה, שאנחנו יכולים לגמרי לתת לילד הזה את החוויה הבלתי נשכחת. אז אני אתן לך כמה נקודות שכזה ת זה נראה לי מאוד יעזור לך הטיפים האלה. מנטליזציה, בואו נחזור שנייה מה זה למי שלא יודע. מנטליזציה זה היכולת לזהות מצבים מנטליים של אחרים ושל עצמך. אז אם אתה עכשיו רואה ילד שהוא לא משתתף ואתה מנסה להבין למה הוא לא משתתף, אתה בעצם מנסה להבין את המצב המנטלי שלו. מה הוא עובר עליו, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, ולפי זה ליצור איזושהי השערה. ההשערה הזאת היא תשרת אותך ולהביא לו איזשהו פתרון. למשל, בסרטונים שלי רואים כל הזמן, אני מנסה להבין מה קורה עם הילד, אני מעלה איזושהי השערה, אני גם רושם אותה בדרך כלל, נראה לי שהוא רוצה להיות עם אבא שלו, נראה לי שהוא מפחד כי הוא לא מכיר אף אחד, נראה לי חסר. ואז אני יוצר הש... פעולה שהיא מבוססת על ההשערה הזאת, היא שאם ההשערה נכונה, אז הפעולה תוביל לשינוי. לפעמים זה לא עובד, כולנו בני אדם, אנחנו לא יודעים ב-100%, אבל כשזה כן עובד, קורה איזשהו שינוי. שזה ברגעים שליליים, נשמע שאתה על זה. אתה קולט. ילד עכשיו יושב בצד, אומר לך, הוא הציק לי, הוא אמר לי מילים, אתה יודע איך להחזיר אותו למצב סטנדרטי. אתה מצליח להבין ולהתחבר למקום הזה. בחיובי, שם אתה יוצר שינוי אמיתי. שם הדני הזה שדיברת עליו יכול לעבור איתך רגע מפתח ששנה לו את החיים. וזה נורא מורכב. וזה מאוד ניואנסי. אין איזה משפט מדויק אחד לדני. זה מאוד תלוי בחוויה שלך עם דני לפני כן, ובדני כבן אדם. בגלל זה מאוד קשה ללמד מנטליזציה שלא בשטח, כשאתה עם הילדים. כי שם אתה רואה ומכיר אותם. אז באותו רגע מה שדני צריך, זה את המיטב היכרות שלך איתו, מונגש במילים שהוא יבין, ובצורה שהיא מעצימה אותו. וזה בדיוק איפה שנראה לי העצמה נופל בין הכיסאות להרבה אנשים. העצמה זה לא חיוביות, הרגשה חיובית, זה לא אופטימיות. העצמה זה לשנות תפיסה מסוימת. שהיא לא תמיד הכי טובה, שהיא יכולה להיות על עצמי. לשנות אותה. לתת לה ערעור. לא הייתי אומר אפילו בקטע של להחליף אותה, זה לא החלפה, אלא לשנות לפחות כיוון. כי כל הילדים הם איזשהו קו, שזה החיים שלהם. ואולי אתה יכול להזדהות עם זה, גם אני בכיתה ח' התחלתי ככה להיכנס לאיזשהו קו בירידה. ואני לא אשכח את המשפט ששינה לי את החיים, שמישהו אמר לי, ולקח אותי חזרה למעלה. תמיר. אני רואה אותך, אני מכיר אותך כבר כמה תקופה, הכירו אותי שבועיים, איזה חבר. בחור בגילי. שמעתי את הסיפור חיים שלך, היה לי המון מחשבות קשות על עצמי. תמיר, אתה האכלת את עצמך בשקרים, ואמרת אותם לעצמך כל כך הרבה, שהם נהיו אמת. וואו, באותו רגע זה לא כזה השפיע עליי, אבל זה הרגע שאני יכול להסתכל על נקודת שינוי זווית. עדיין הייתי למטה, אבל הכיוון, הפרוג'קטור, הפרוג'קשן שלי היה כלפי מעלה. וזה רק עלה ועלה, וזה עולה אקספוננציאלית. כי זה בחיים או יורד אקספוננציאלית, בום, אתה למטה, בום, אתה על הגל, ואתה למעלה. זה בדיוק המקום שאני מאמין ששמה בא לי שאתה עושים את הפוקוס חרון. כי אין לך הרבה זמן עם הילדים האלה. Mm -hmm. אולי שנה, אולי שנתיים עם אותם ילדים. פעם בשבוע, נכון? כן. 30 ילדים? זה המון. סביבות, 20-30. אז מה אתה יכול לעשות? בסטינג הזה, שייצור שינוי אמיתי. איך אתה יוצר את ה... לא בטוח שזה בהכרח יעלה בקורס, אבל את החוויה שמשנה לילד את החיים. והתשובה שלי לך על זה? כן. להצליח למקסם כל רגע כזה שאתה יכול ליצור. ונדיר מקרים שילד יצליח פתאום 6 וחצי דקות פלנק, כשהוא לא מתאמן כל החיים שלו והוא, והוא, והוא לא פראייר. ולפעמים הילד גם לא יצליח פלנק, ועדיין יצליח למצוא איך עושים את הרגעים האלה. זה האומנות... אתה יודע, זה, זה מעלה לי, פתאום עכשיו שאמרת את זה, אני חושב שנפל לי הסימון למה אתה מתכוון. וזה נפל לי הסימון בהקשר של יש ילדים שבא לך להוריד להם סטירה. אין מה לעשות, הם באים לעצבן אותך. הם באים לעשות לך את היום רע. עכשיו... כמובן שלא, וכמובן שהם חוש... סוחבים על עצמם איזושהי, איזשהו משקע, ו... וקשה להם, הם לא סתם מתנהגים ככה באותו רגע, הם לא באמת רוצים להציק לרון. שנה שעברה זה קרה, אני זוכר, בא אליי ילד כזה לשיעור, ילד כזה שמפריע, שלא מפסיק לדבר. אני אומר לכולם, לשבת כולם יושבים חוץ מאותו ילד שעושה מה שהוא רוצה, ולא מעניין אותו מה אני אומר לו. עכשיו, אוקיי, מה, מה אני עושה במצב כזה? ואני... אני חושב שאתה תתחבר למשפט הבא, לנצח את הקשים ביותר. עכשיו, למה אני מתכוון? דווקא את הילדים האלו, שהכי בא לי להוריד להם אולי באותו איזשהו מקום סטירה, דווקא אותם לקחת ולגייס אותם לצד שלי. ואתה יודע איך עשיתי את זה? וכשאמרת לייצר את הרגע מפתח, אז אני חושב ששם אולי נפלה לי האסימון. אה? נפל <laughs> הוא, הוא עשה את הדבר הכי... הכי נורמלי בעולם, הכי לא, לא יוצא דופן. אני לא זוכר מה זה בדיוק היה. אבל הוא עשה משהו שכל הילדים עושים. אמרתי, אוקיי, זאת ההזדמנות שלי. Mm -hmm. מול כולם אמרתי, אני לא זוכר את השם שלו, זה היה לפני יותר משנה. הוא נקרא דני. דני. <laughs> אמרתי, דני, אני ראיתי מה עשית עכשיו. אני ראיתי ש... השקעת, אני ראיתי שנתת מעצמך, אני לא באמת זוכר מה אמרתי שם, אני זוכר את החוויה עצמה. שלקחתי כביכול משהו שגרתי, אבל לדני זה לא היה שגרתי בכלל, כי דני גם לא רגיל לקבל מחמות, ודני לא רגיל שמאדירים אותו, ואלו הילדים, אני חושב, שבאיזשהו מקום שנופלים גם בין הכיסאות. אה, אולי דווקא לא, כי בגלל שהוא היה... אני חושב שמה שאתה מתכוון אולי זה שזה ילדים שהשם שלהם, כשהם שומעים אותו... הם שומעים אותו כמעט תמיד בקונטקסט שלישלי, שלי, בדיוק. כל הזמן. ואז תחשוב איזה חוויה נוראית זה לילד, שכל פעם שהוא שומע את השם שלו, יש לו אסוציאציה, של כועסים עליה עכשיו. כן. אז מה זה בשבילו? האמירה הזאת, המאוד לא שגרתית שלנו, אתה יודע, היא יכולה מאוד לשנות אותה. אנחנו נדבר על ליצני חצר בקורס, mm -hmm. ובדיוק על הפתרון הזה של להאדיר את, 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 את הסטטוס קוו לילדים כאלה, ועוד כלים אפשר לעשות, זה באמת mm -hmm. נורא חשוב. אבל מה עוד אתה יכול לעשות חוץ מהמחמאה על ההתנהגות הסטנדרטית לאותו לא ילד? או ילד שלא מתנהג סטנדרטי, זאת אומרת, הוא מתריס, הוא עושה בכוונה, הוא מנסה להצחיק את כולם. כן. הוא רוצה תשומת לב. כן. שאלה מורכבת, והתשובה לדעתי היא מנטליזציה טובה. כאילו, לנסות להבין למה הוא מתנהג ככה. הוא כנראה מתנהג כי הוא רוצה תשומת לב, נכון? הוא רוצה תשומת לב, הוא לא סתם מתנהג ככה. בא לו שתראו אותו, בא לו שיראו אותו כולם. כי יש לו ערך עצמי נמוך. זה נגיד אפשרות אחת. יש עוד הרבה yeah. סצנריות ומצבים. צריך לעבוד עם כמה ילדים מפונים עכשיו מהעוטף, וההתנהגויות שם יכולות להיות מוסברות גם על תחושה של תסכול וחוסר ביטחון וטראומה ואין ואינסו דברים. צריך מאוד להיזהר באמירות האלה, כי אתה אף פעם לא יודע מה קורה לילד בבית, אתה אף פעם לא יודע מה קורה לילד הזה בראש, מה עובר עליו. אז אתה צריך לבוא עם השערות נורא צנועות. השערות צנועות מה עובר על הילד הזה, ולדעת להגיב אליו. ואני חושב שהמפתח, שנראה לי מאוד יעזור לך, זה לחשוב, איך אני משתפר ביכולת הזאת של להבין את הילדים, במיוחד את אלה שקשה לך להתחבר אליהם. כי ילדים שקל לך להתחבר אליהם, זה, כל כאן, טוב. זה כן. קל. זה קל, אתה יכול כאילו להגיד, אני הייתי כזה ילד, אז אני מבין אותו. אבל ילדים שהם ההפך המוחלט, הילד שהציק לך כשהיית קטן. הילד שמזכיר לך את הבחור שאתה לא סובל מהבית ספר, להצליח להתחבר אליהם זה האתגר. ואחרי שאתה צריך להתחבר אליהם, השאלה הגדולה היא איך אפשר לעזור להם? כי נורא קל לעזור לילדים שדומים לך. אפילו שיש לי כמה אנשים שמגיעים, נגיד, גם לקורס, שאומרים, אני לא יודע לעבוד עם ילדים שהם כמוני, כי אני לא יודעת אם לא יודע, לא יודע, מה עוזר לי. אז יותר קל להם לייעץ לאחרים מאשר לעצמם בקטן. אבל מעניין. אני רוצה שנסיים עם שאלה מאוד מאוד גדולה. אוקיי. איפה אתה רואה את עצמך? בהמשך. קודם כל, יש לנו קורס לעשות עוד חצי שעה. <laughs> <laughs> בקורס. <laughs> לפני זה נשתה קפה. <laughs> um, וואו. תשמע, אני לא אשקר אם אני אגיד לך שעוד כמה שנים אני רוצה לעשות קורס כזה משלי. יאללה, um, תעתיק. כן, אני רושם במחבר את הכל, אחי. הכל נרשם, חדר פודקאסט, אתה יודע. כן, כן. אז בטווח הרחוק, אני זוכר שהתחלתי איזה קורס של סוג של ייעוץ עסקי כזה, עשינו הצגה עצמית, ואמרתי, היי, קוראים לי רון, ואני משנה את מערכת החינוך. כאילו, בואו. עכשיו... טרופ דה מייק. עכשיו כן. וואלה, זה קורה, אבל אחי, זה קורה, וזה קורה באופן יומיומי, ואיפה אני עוד כמה שנים אני עושה את זה? בהיקפים הרבה יותר גדולים. בהיקפים הרבה יותר גדולים, אני רואה את עצמי עם פודקאסט משלי, אני רואה את עצמי מעביר קורסי העצמה להורים, לילדים, אני רואה את עצמי מעביר קורסים למדריכים. נכנס באמת לעולם הזה במובן היותר רחב. היותר רחב, היותר מקצועי, היותר מדויק. אתה יודע, עלה לי איזשהו רעיון. <laughs> אמרתי, אני חייב להציע לך. חייב. <laughs> Go for it. בלי מסכות. קיץ, 2024. ילדים בחופש, קייטנות, תינא ניי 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 ניי, שלושה שבועות של קייטנה, העצמה אישית, מיומנות חברתיות, העצמה מנטלית. לעשות את מה שאנחנו עושים היום, בשלושה שבועות ממוקדים, איכותיים, עם המדריכים הכי טובים בעולם. וואו, איזה כוח, איזה עוצמה. נשמע טוב, <laughs> נגיע לשם. <laughs> או נדבר על לא זה. לא סתם הקורס עכשיו. או נדבר מרץ. על זה. לא סתם הקורס נגמר במרץ, יש לנו זמן. <laughs> זה הדיבור. אני חושב שמעניין אותי לשמוע ממך, לשנות את מערכת החינוך. קודם כל, זו חתיכת מטרה. כן. Okay. הצלחה. מה הוצא אותך מלהגיע לשיא שאתה יכול להגיע? ما, מה עוצר אותי באופן תיאורטי, מה עוצר אותי? כי כאילו, כרגע אני מרגיש שאולי זה יהיה אומרני מצידי להגיד, אבל אני מרגיש ששום דבר לא עוצר אותי. אוקיי, מה יכול לעצור אותך? מן זה... היום אתה בתנועה. וואו, אני, אני, אני היחיד שיכול לעצור את עצמי, כי... מה בך יכול לעצור את עצמך? אני רוצה שאנחנו נחשוב בקטע של לזהות... איזשהו... סכנות מראש. אוקיי, כן. כן. מן הסתם היחיד שיכול לעצור אותך, זה אתה, אבל מה? כן, אני חושב שדיברנו על זה בהתחלה, של היכולת שלי להיות שאפתן באיזשהו מקום מונעת ממני באמת להזיז דברים ולהתמיד בהם. את, אני כבר מתחיל, אני מתחיל משהו, אני כבר חושב על השלב הבא. ואני לא מסוג האנשים שישבו מול האקסל ויעשו הכל אוקיי, א' מהת' רשימות. אני לא מסוג האנשים האלו, ואני חושב שזה אחד הדברים ש... איך יכולים לשים לי מסמר בגלגלים, כי בסופו של דבר הדברים הגדולים נבנים מהדברים הקטנים ו... כן, לבנות תשתית חזקה דורשת עבודה סיזיפית. לגמרי. וגם... נראה לי שזה משהו שצריך המון להתמודד איתו. במיוחד ככל שתגיע למקומות יותר גבוהים בעשייה שלך, שזה לא רק אתה, שיש לך צוות שאתה צריך לחשוב עליו, שזה לא רק העבודה עצמה בשטח עם הילדים, זה כל הבירוקרטיה שמסביב. במיוחד כשזה מגיע לדברים כמו שינוי. גוף בירוקרטי, סיזיפי, שכל שינוי קטן צריך לעבור חוקים ותקנות ואנשים, וזה דורש ממך הרבה התהלכות אישית פה. כן. אני מאמין בך שאתה תצליח למצוא את התובנה איך לעשות את זה, אבל אין לי ספק שזה לא יהיה קל. לא יהיה קל. פאק איט, קל זה מאפן. לגמרי. אנחנו לא כאן בשביל הקל, אחי. אני חושב שאנחנו רוצים להגיע למקום שבו קל, אבל מבינים שצריך לעבור בקשה. מעניין. אני חושב שהחלום שלי, שזה יהיה קל לעשות את מה שאני עושה בסקאלה של פי אלף, פי אלפיים. אבל גם אם זה קשה בדרך, נתמודד. אנחנו על זה. כן. Okay. אנחנו חייבים לתת איזה שלוש ארבע, ואנחנו נינג'ות. נינג'ות, אוס. אנחנו נינג'ות. שמחתי <laughs> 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 מאוד <laughs> לשבת איתך. יא מלך. ואנחנו גבר. נתראה עוד... זה היה עקיף קשה, okay, כי יש פה מלא מקרופונים, כמו שאתם רואים. ואנחנו נתראות חצי שעה בקורס. לגמרי, אחי, קפה. קפה זה חשוב. אהב קפה. תשמע, מה זה נהדתי איתך, אחי? באמת. כאילו, אני מרגיש חיבור, אני זה... מדבר שאנחנו מדברים את ממש, אותם כן? מושגים, אחי. זה וזה פודקאסט ראשון שלך. כן, פודקאסט ראשון. מבסוט? לפנים, אחי. הצלחת להביא פה מפסית. קטעים יפים. לגמרי, אנחנו נבדוק את זה בעריכה אחר אה, אחרי עריכה, אחרי. לא, אין לא עריכה, מעלים את זה ככה. לא דוח. עריכה. דוך, דוך. באמת? בלי, שני בלי מילים, כאילו, בלי... ב הרגשתי אותך לחוץ פה ושם, הרגשתי אותך כזה mm. קצת ב... במשחק קצת, לרגעים, הצלחת לפעמים להשתחרר, אבל היית לפעמים מתוח, במיוחד במונולוגים הארוכים שלך. איך היה לך? האמת שזה מאתגר, חי, כאילו... Yeah. לבוא עכשיו ולספר סיפור, וגם... אני לא רוצה שזה יישמע מעניין בגלל שיש פה מצלמה או מיקרופון, לא אבל... זה אבל... אותנטי. אתה רוצה להיות אותנטי, ואתה גם רוצה להגיד את הפרטים במדויק, וזה שישמע נכון, סדר כרונולוגי גם. יש לנו על מה לעבוד. אתה יודע מה אני מופתע? הטלפון לא היה על השטק. הולכים להגיע לפה 11 חבר'ה, ואף אחד לא התקשר, או עשה רעש, פתאום... או זה סימן טוב, או שכולם כאילו פתק באיילון, או שאף אחד לא נראה פה יגיע. אנחנו עושים קיץ של אבי, אני ואתה קורס. כן. אני חושב שנמשיך אולי לפודקאסט, אחי, נגלוש. כן, נראה לי לצאת <laughs> כבר מוכן. לשעות הקטנות. <laughs> מה, הכי אתה רוצה ללמוד? וואי, אני חושב שמה שדיברת על מנטליזציה, כן. מה זה קורה אצלי, אחי? נראה לי גם ליצוני חצר. כן, גם, ל... אתה יודע, בדיוק היום פגשתי אחד כזה, ואני לא יודע מה לעשות איתו, אחי. יאללה, לא, תעלה, אותו ב... תעלה אותו בקורס, נדבר עליו. הלאה, אנחנו עותרים. ביי, כולם.